כך שאצלו בראש יש הפרדה בין יש לאין תכלית. נכון? כן. יפה, עכשיו, דבר נוסף, השאלה האם יש תכלית, היא נובעת גם מחשיבה של זמן, שיש לפני הבריאה, אחרי הבריאה, ואז הוא אומר, ומה התכלית? לא, מה התחלה יש תכלית? לא, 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 לדוגמה, אני אומר, אם לדוגמה הייתי אומר לך שאין עולם, היה שאלה מה התכלית של העולם? לא. נכון? אם אין עולם, מה התכלית של ישמע נברא העולם? אבל אין עולם. אתה מניח שיש עולם, אז תבוא, מה התכלית, נכון? בוא נניח שדיברנו על התוצר, היצירה בני העין ליש, בני הכלום למשהו, למה זה זז? למה זה לא נשאר בכלום? יפה. אז אני אומר לך שאם אתה תעמיק בנושא הזה, אתה תגלה משהו מעניין. אתה תגלה שאין תשובה למה ששאלת. אתה שואל למה מעין תבע יש. בסדר, ואם אתה תתעמק בזה, אתה תגלה שזה לא נכון, שמצד האמת בסוף בסוף אתה תגיע להבנה שהעין והיש הם אחד בכלל. זה לא שמהעין נוצר יש. אתה בסוף תמיד זה בכלל אחד. המצב לפני בריאת העולם היה כפי שהוא כרגע, וכפי שהוא בעוד דקה, וכפי שהוא בעוד 3 דקות. אנחנו בכל רגע חווים שינוי, אבל מצד האמת האובייקטיבית אין הבדל מלפני הבריאה לעכשיו. או למחר, אין הבדל, כי זה אחד, כי מחוץ לזמן ובתוך הזמן זה אחד, זה אין הבדל. עכשיו, אם אתה באמת מבין שיש זמן ואין זמן זה אחד, או שסיבה תוצאה ואין סיבה תוצאה זה אחד, אז לא שייך לשאול מה התכלית. כל מה שאני בא לומר בסוף התהליך, כל השאלות נובעות מחשיבה של נפרדות, שאתה אומר, יש תכלית, אין תכלית, יש לפני ואחרי, יש סיבה ותוצאה, יש אם נגיד, אתה נגיד חושב שיש ישות תבונית, ואתה שואל מה התכלית. אבל אם היית חושב שזה ישות לא תבונית, לא היית שואל מה התכלית. זאת אומרת שהשאלה מה התכלית, היא מתבססת על זה שאתה חושב שזה תבוני. וזה מתבסס כי אתה חושב שיש הבדל בין חכם לטיפש, לדוגמה. בסוף התהליך, בסוף, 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 אתה מבין שהכל אחד. הכל אחד זה אומר שאין הבדל בין תכלית ליש תכלית, בין יש סיבה לאין סיבה, בין תכלית לתוצאה, בין סיבה לתוצאה, בין לפני לאחרי. אין הבדל, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין לפני הבריאה לאחריה, אין הבדל בשום דבר. עכשיו, יש אין הבדל, אז לא שייך לשאול מה התכלית. כי אין על מה לשאול, זה אחד בכלל, מה השאלה? הבנו את העניין? מה את אומרת? חוץ מלחייך? אתה ידעת את התשובה ברגע שהוא שאל את השאלה. אוקיי. כבר חשבת עליה? איך אתה יודעת את התשובה? אני כי... זאת אומרת, אחר כך אתה סיפרת סיפור ארוך מאוד, אבל התשובה כבר, אתה נתת אותה בשתי מילים עוד לפני שהתחלת. ראי, קודם כל, יש תשובה אחת לכל השאלות. למזלי הגדול, יש תשובה, לא צריך לדעת הרבה דברים, מספיק לדעת דבר אחד. התשובה... מה הדבר? אז אני אומר, יש... לכל השאלות בעולם יש תשובה אחת. אם אני מתישהו אסתבך באיזה... זה אני כאילו דעת המפלט, יש לי תמיד דרך מפלט. לא משנה במה, יש לי בסוף מפלט שהוא תמיד עובד וזה, אוקיי? בסוף... שהוא ההבנה שהכל אחד. אני יודע שכל תהליכים תקחי אותו עד סופו, תגלי ששני... יש לוגיקה של שאלות ולוגיקה של תשובות. כל השאלות בעולם מבוססות על חשיבה של הפרדה. אין אפשרות לשאול שאלה בלי שתהיה יותר מאפשרות אחת. כשיש רק אפשרות אחת, אי אפשר לשאול שאלה. אם היית רואה בעיניך רק אפשרות, רק דרך אחת, אתה לא שואל באיזה דרך ללכת. זאת אומרת, כשאתה אומר, זה שונה מזה, אז הוא רגע, באיזה דרך ללכת? אוקיי? זאת אומרת, שאם היית מבין שהכל אחד לא לך שאלה, עכשיו, העניין הוא שאם אתה מבין שהכל אחד, קודם כל כעיקרון אין לך שאלה. עכשיו אתה רק אומר, איך אני אסביר לו שהכל אחד? אסביר לו את זה מפה, אסביר לו את זה משם. אבל אין שאלה מצד האמת. זה לא שגם עניתי לו תשובה. אני הסברתי לו שאין שאלה. כי אני לא עניתי לו תשובה מה התכלית. אני הסברתי לו שאין שאלה מה התכלית. למה? כי הסברתי, כי אם אנחנו נתעמק, אנחנו נגלה ששיא התכליתיות זה למען הדבר עצמו. שזה בעצם היעדר תכליתיות. ואז כשאתה מבין שתכלית ויש תכלית זה אחד, אז לא שאני שואל מה התכלית, כי זה בכלל אחד. הרעיון הוא עכשיו זה קיבל תשובה. עכשיו אני אוסיף לך עוד דבר. כשיש מבנה מאוד מסוים של, אני אתן לך את זה מאוד כיוון. יש מבנה מאוד מסוים של שאלות ותשובות, אוקיי? בסוף התשובה לכל השאלות זה שהכל אחד. עכשיו, כשמישהו שואל אותי שאלה, לא משנה באיזה נושא, אני לא באמת מנסה להבין, למצוא לו תשובה לשאלה שלו, לא אכפת לי מה השאלה שלו, זה לא מעניין בכלל. אני מנסה לראות איזה נפרדות מבטאת השאלה שלו.
כשמישהו שואל שאלה, אני לא שאל שאלה, לא אכפת לי מה השאלה. נגיד היום, דוגמה. היום נגיד באתר, מישהו שם רצה להתקיל אותי, מחאות, אז הוא אומר, עכשיו אני אשאל אותך שאלה, ותענה לי בכן ולא. ואז הוא אומר לי, אבל אם תענה לי כן, תדע לך שאתה טועה, ואם תענה לי לא, גם תדע לך שאתה טועה. משני הצדדים אתה טועה, כאילו ניסה לסנדל אותי. ולא כל כך, לא ניכנס עכשיו מה שהוא שאל, גם לא כל כך הבנתי את מה שהוא שאל. לא הבנתי כי הוא לא הסביר, כי אפשר לפרש את השאלה בהרבה צורות, אבל לא הסתבכתי. אמרתי, תקשיב, אני לא מבין את השאלה שלך, אתה צריך להסביר אותה, אבל אני אתן לך את התשובה. התשובה היא שגם כן וגם לא. בעצם פירקתי את החוקיות שלו, הוא יוצא מנקודת הנחה, שזה או כן או לא. אז הוא שואל שאלה. אז אני שואל את זה מכאן, תקשיב, אין הבדל בין כן ללא. ואז אין שאלה בעצם. עכשיו, כשמישהו שואל שאלה, אני בעצם מנסה לראות איך זה... מה התפקשש לו, כאילו לאיזה רובריקת נפרדות זה שייך, אז בראש אני מנסה להבין למה זה אחד, ואז אני מנסה להסביר לו שזה אחד, זה הכל. זה תמיד אותו תהליך, זה לא משנה, נגיד שמישהו מתייעץ איתי לעשות ככה או לא לעשות ככה. התשובה היא שזה לא משנה. עכשיו השאלה איך אני מסביר לו. אז, וזה גם, וגם הדרכים הם מאוד פשוטות. כן, ברור. לא משנה. באיזו רמה, זאת אומרת, אם הוא שואל אותך, בכל האם נוס, בכל לחצות רמה. עכשיו את הכביש או לא, לקפוץ מהגג או לא, או להציב מישהו, לא משנה. זה יכול לגרום לאיזשהו הבדל בעצם יכולתו לנשום מחר. זה לא משנה, הגוף שלו. אוקיי. הגוף שלו. אוקיי, בסדר, אם זה לא משנה, אז... שום דבר לא משנה. אוקיי. לא, באמת, או שזה אחד, או שהכל אחד, או שאנחנו מזגזגים, אין פה זיגזוגים. אם אין תכלית לחיים, אז לא שייך לומר שזה משנה משהו, נכון? האם לא ייתכן שהכל אחד ועדיין יש משמעות לעובדה שהוא נושם? יכול להיות, אבל יכול להיות שכשהכל אחד, זה אומר שהמשמעות של זה שהוא נושם זה זה שהוא נושם. זה שיא המשמעות. לדעת למה טוב לחיות כדי לחיות. אם כך זה, יש הבדל אם הוא יקפוץ מהגג או לא. אבל כשאנחנו אומרים שכל דבר זה הסיבה של עצמו, אז זה אומר שגם אם הוא... לא ינשום, זה גם טוב בפני עצמו. כשצריך להגיע לאיפשהו, אז אתה אומר, הדרך הזאת יותר טובה מהדרך הזאת. אם נגיד צריך לחיות כמה שיותר, אז אתה אומר, זאת אומרת שתכלית החיים היא לא החיים, היא ההשגה של הכמות זמן בכדור הארץ. זאת אומרת, זה יש מטרה. אבל זאת אומרת, כל דבר הוא הסיבה של עצמו. אז יש צורה כזאת, ויש צורה כזאת שתיים שוות, כי אין לנו משהו, התכלית היא לא מחוץ לאירועים, היא בתוך האירועים. ושתיים שוות? כן. עכשיו אני אסביר לך יותר מזה. איך אתה יודע ששתיים שוות? כי כרגע הסברנו, כי אם אין שום תכלית לשום דבר בעולם, אז זה כל אחד. אבל אני אתן לך את זה מאוד כיוון. כשמישהו שואל אותי מה לעשות, זה לא בגלל שבאמת אכפת לו מה לעשות, זה כי הוא רוצה להרגיש טוב בסך הכל. אוקיי, שאני אומר מה לעשות, אני לא יודע מה לעשות. הוא לא באמת, זה כמו ילד קטן שכואב לו הרגל ואומר כואב לי הראש, בסדר? הוא אומר, אני לא יודע מה לעשות, לעבור דירה או לא לעבור דירה, להתגרש או להתחתן. וזה לא באמת השאלה שלו. הוא שואל אותי איך להרגיש טוב. וכדי להרגיש טוב יש רק דרך אחת. להבין שהכל אחד. ולכן אני מנסה להעביר לו את השכל שהכל אחד. זה לא... כי זה לא משנה אם הוא יתחתן או יתגרש. הוא יכול להתגרש להיות מדוכדך, יכול להתחתן להיות מדוכדך. אם הוא יבין שאין הבדל, אז יהיה לו טוב בשני המצבים. איך מגיעים להבנה הזאת? נו, מי רוצה לענות? יש שאלה, אתה מגיע טוב? לא, כן, להבנה. עכשיו, שיש עליה יותר חזקה, להבנה. איך מגיעים לחוויה הזאת? אוקיי. ואז התשובה על ידי ההבנה הזאת. אוקיי. ההבנה הזאת אני אגרום לך, שנייה, אני אגרום לך את זה. את שאלת אותי איך מגיעים להבנה הזאת, נכון? עכשיו, תראי שהתשובה תבוא מתוכך. יש משהו שאת יודעת, יש משהו שאת מבינה בחיים, לדוגמה? מבינה, נגיד, לעבור כביש, שאת יודעת איך עוברים, נכון? איך את מבינה איך לעבור כביש? כי לימדו אותך. הסבירו לך, נכון? עכשיו, בעצם, מה שאני בא לומר, את כאילו התבוננת בדבר, רגע, עושים ככה או עושים ככה? אמרת, רגע, מסתכלים ימין או שמאל, למה מסתכלים ימין, למה מסתכלים שמאל, רגע, והוא יבוא משם באיזה מהירות. השאלות ששאלת על התהליך, הם גרמו לך להבין את התהליך, ולכן את יודעת לחצות מה מבצע, אוקיי? זאת אומרת שאיך מגיעים להבנה? להבנה הזאת. לכל הבנה, לא. שימי לב מה אנחנו עושים. אני לוקח אותך למקרה הכללי. את שואלת אותי איך להגיע להבנה הזאת, ואני אומר לך, בואי נבדוק איך מגיעים להבנה. אם נבין איך מבינים, אז נבין איך מבינים גם את ההבנה הזאת. ההבנה הזאת יותר קשה לי מלהבין איך לחצות כביש. ניסיתי. אני אחדד לך משהו. איך מגיעים להבנה הזאת, יש פה משהו שאת צודקת. כי קודם כל צריך לברר אם היא אמת או לא. כי אם היא לא אמת, לא יעזור מה תעשה, לא תגיע אליה.
כשאני אומר, כשאת שואלת איך מגיעים להבנה הזאת, השאלה צריך, מה שבאמת צריך לראות, השאלה היא, איך אני מבררת אם מה שאמרת נכון או לא. כי אם זה לא נכון, את לא תגיעי לשם. ואם זה נכון, תגיעי לשם. עכשיו, השאלה היא, זה איך מגלים את האמת על כל נושא בעולם? איך מבינים את האמת בכל נושא? נו, באמצעות מה? תחשבי, סתם, עכשיו את רוצה לבדוק נושא, איך בודקים נושא? שאלות שאלות. שואלים שאלות. את צריכה מידע, הבנה זה ידע, נכון? אני רוצה מידע, הבנה, להבין. זה פונקציה של ידע, חוויה, לא יודע מה שאת רוצה, בסדר? את צריכה לאסוף את המידע הזה. איך עושים אותו? באמצעות שאלה, באמצעות התבוננות, כמו בכל נושא בעולם. מה שואלים? מה השאלה שאני צריכה לשאול? האם באמת זה אחד? לא למה זה אחד, כי זה לא אמת. האם זה אחד? מה האמת? בוא נבדוק. עכשיו לוקחים כל תהליך בעולם, כל שתי אפשרויות, ובודקים האם זה באמת שונה או לא שונה, האם באמת זה אחד או לא אחד. ואם אתה שואל את השאלות, אם אתה שואל מספיק פעמים את השאלות, אתה בסדר, אבל זה אחד. אה, הבנתי שזה אחד. השאלה... רגע, את הבנת? מה הבנת? ומה לא הבנת? גם הבנת וגם מה לא הבנת? אם אני אשאל מספיק זמן שאלות, אני אגיע למסקנה שזה אחד, והדרך ל... נכון. לא, זה מה שאני אמרתי. את בסוף תביני שזה גם לא, אל תדאגי. אם תביני שזה רק אחד, אז לא הבנת שזה אחד. את תביני שזה גם אחד וגם לא אחד. שזה נקרא להבין שזה אחד. האחד הוא אחד וגם לא אחד. האחד זה להבין שזה גם וגם. שזה גם אחד וגם לא אחד. זה גם שתי ידיים שונות, אבל זה גם אחד. אני מבין שזה גם נפרד וגם אחד. להבין שזה גם וגם, זה נקרא להבין את האחד. זה תהליכים של התבוננות, אוקיי. ואז באמת מגיעים לחוויה שהכל טוב. לא. למה לא? כי טוב זה לא קשור לאחד. זה מחוץ לטוב ורע. הדואליות מושגת בתוכך. לא שייך להגיד מגיעים להבנה שהכל טוב, כי זה עוד אין טוב ורע, כי את לפני הטוב והרע. להגיד שהכל טוב לי בחיים, זה רק בתוך טוב ורע. כשזה לא אחד, שייך להגיד הכל טוב לי. למה? כשזה לא אחד, אז אני רוצה את זה, ואז שיש לי את זה, אז זה טוב לי. זאת אומרת, הכל טוב לי, זה בעצם יש לי תכלית שאני רוצה את זה, והכל טוב לי כי התכלית שלי מתמלאת. אז בשביל מה זה מעניין אותי אם זה אחד או לא? לא יודע. אני אומר לך שזה התשובה, אני אומר לך שכל מה שאי פעם רצית, רוצה ותרצי... מה שנקרא טוב לי. לא יודע, את קמה בבוקר, כל חייך, קחי את כל מה שאת זוכרת על עצמך, כל מה שפעם את רצית, עכשיו רוצה, ואי פעם תרצי, כל מה שאי פעם בן אדם רצה או ירצה או רוצה, אוקיי? כל מה שאפשר לרצות, אפשר לקבל את זה. איך? באמצעות ההבנה שהכל אחד. עכשיו את אומרת, בוא בא לי לבדוק או לא בא לי לבדוק. יש לך בחירה. את הבנת מה אמרתי? למה כדאי לבדוק את זה? אני בסוף חוסך לך את הזמן בסך הכל. כל מה שאי פעם רציתי, אני רוצה ורוצה, אני אוכל לקבל הכל. כן. וזה לא מה שנקרא שיהיה לי טוב? לא, זה הרבה יותר טוב מטוב. כי טוב, אני אסביר לך למה, כי טוב פירושו שיהיה לי טוב. לא, לא, זה משהו אחר, זה משהו הרבה יותר גדול מהכל טוב. אז יהיה לי הרבה יותר טוב מטוב, כשאני אבין... יהיה לך את כל מה שאי פעם רצית, רוצה ותרצי. תגיעי למצב שתפסיקי לרצות. זה הביא אותך לחוויה כל כך חזקה, שכאילו, מה הבעיה כשקורה לבן אדם דבר טוב, שהוא נאחז בדבר הטוב הזה? אדם מאוד רוצה משהו, ואז זה קורה לו, קרה לו דבר טוב, אבל לא באמת טוב לו, כי הוא נאחז בזה. כי הוא רוצה שזה יימשך. כי הוא לא רוצה שזה ייפסק. זה לא באמת טוב לו. אז משם אנחנו רוצים להגיע למקום? לא, לא, לא. הוא מפחד. לא, לא, לא. אנחנו רוצים להגיע למצב של דואליות. כן, אני אסביר לך מה זה אומר דואליות. דואליות זה אומר שבעולם הזה, את תחי חיים בעלי תכלית, שכשתהי רעבה תאכלי ארוחת בוקר, ותרצי לאכול ארוחת בוקר, וכשתאכלי יהיה לך טוב, וכשלא תאכלי יהיה לך רע, אבל בתוכך, ברובד הפנימי יותר, תהי באחדות, שזה לא משנה לך. בדיוק כמו אלוהים, או בדיוק כמו המציאות, שברובד הפנימי זה אחד, וברובד החיצוני זה נפרד. שזה השלמות, שיש לך את שני הדברים בו זמנית, את גם חיה בנפרדות, וגם חיה באחדות בו זמנית. כמו המציאות. יש פה, אנחנו ישויות נפרדות, אבל מצד אמת אנחנו גם ישות אחת, זה בו זמנית, גם וגם. וכשאתה רואה את זה בעין, כי כשאתה רואה את זה, אתה מבין את זה, אז אתה גם חווה את זה ככה. זה מה שאומר בקבלה, חיי נצח? חיי נצח זה, כשתגלה מי אתה, אתה תחיה לנצח.
אתה כבר חי לנצח. אוקיי. את זה מה שאמרת, אתה כבר חי לנצח. שום דבר לא משתנה, רק החוויה שלך משתנה. מה צריך לנצח? הכל, שום דבר לא חי לנצח. הגוף ברור שלו.